Ladies and gentlemen, the following program was made for humoristic reasons only. We tried to stay as uninsulted as possible. We tried to create the least condescending show we could. Enjoy. ועכשיו תרגום לרגילים. גבירותיי ורבותיי, המופע הוא למטרות הומוריסטיות בלבד, אנא השתדלו להיעלב כמה שפחות. ניסינו ליצור את המופע הכי פחות מתנשא שיכול. שנייה. היום, ח' בסיוון, תשע"ו, ה-14 בחודש יוני 2016. כולנו זוכרים את חברינו אשר דרכם עבדה להם במהלך המסע הגדול אל עבר תעודת המחונן. אנשים אמיצים אלו שהיו לצידנו החלו נעלמים, ואנו הנותרים מרגישים מחויבות עצומה להזכירם. אני גאה לפתוח את העצרת השנתית לזכר מחוננים אשר עבדה דרכם לשנת תשע"ו. לשירת ההמנון הרשמי של ההתאחדות המחוננת, הקהל מתבקש לעמוד. נא לכבד את המעמד. אני רואה אותם בלילה, יושבים לפתור תרגיל נוסף בחדווה, ענן אבק עולה אוריוגרפיה ומיכל וסיים. הקהל מתבקש לשבת. לטקס הנחת המחשבונים אני מתכבדת להזמין את יורית הנוער הלומד והלומד, העלמה אריאל הרטמן, ואת ראש פלוגת ילדי הכפרות, העלמה רותי ברימה. ואלו שמות הנושרים: אלדר יונתן, נשר בכיתה ד'. שמעוני יואב, נשר בכיתה ד'. בראונשטיין אורי, נשר בכיתה ו'. גילו דניאל, נשר בכיתה ו'. וודינסקי רוני, נשרה בכיתה ו'. וולף יניב, נשר בכיתה ו'. וייזר תומר, נשר בכיתה ו'. מחל חן, נשר בכיתה ו'. קידר מירב, נשרה בכיתה ו'. גולובנקו פול, נשר בכיתה ו'.
נשרה בכיתה ח'. זונטג אלי, נשר בכיתה ח'. זוהר עידו, נשר בכיתה ט'. אירוני ויקבץ אדוני ביד עבדיו הנביאים את כל הנאמנים לתורת הארץ, ויאמר להם שמעו בקולי, אני אהיה לכם מחסה מפני עם הארץ, ואתם תהיו לי עם סגולה, זרע גאונים, בינה ודעת. ויתקבצו בני העם מתי מעט, ויהיו לכיתה אחת בכל צפון הארץ. ויקשח העם את ליבו, וישכח את דבר אלוהיו, שנאמר כל המרבה דעת שוכח תורה. וישלח חיל בהם משוגעים ומצורעים, וגם את בנות הנפילים שלח בם, את ענתות ואת פעולות. ויתמרו בנות הנפילים בעם, ויקשו את ידן עליהם, ויאמרו להם, לכו לכם לשיעורי הספורט, כי טיבי זה הוא עונשכם. וידבר אדוני ויאמר, שובו אליי, ויתקבצו סביבי בארץ חדשה, אשר לא ידע את פאולה זדדובסקי. ויוצא את העם ביד חזקה, ובזרוע נטויה. אולם גם בימים ההם נותרו כופרים בעם, וינגע אדוני אותם בנגרה, ריאלי, רעות. ויפרשו מכיתת המחוננים. ויעל אדוני את עמו על גבי הרוח הלאובקית, ויכנסם בשערי הארץ המובטחת, ארץ זבת כסין והרצאות, היא בניין לוקי. ויתווספו לעם עובדי עבודה זרה, ובימים ההם דיברו נביאי השקר לאמור, מה לנו בכיתת המחוננים ומה לנו בשיעורים של הגברת הרן, איש מכונן למחשבו האישי. ויאמר אדוני לעם, מה אתם רואים? ויענו, מקל שקד עומד על כיסאות הכיתה. ויאמר להם, עתה אתם יודעים, כי שוקד אני להסירו מפניכם, למען תמשיכו בעבודתכם הקשה, ולא תכעיסו את הגברת הרן. ולאחר מכן המשיך העם וכתב, ויתכעס האל על דבר הכיתה, וישלח בהם את שבט אפו, ורע. ותזנב ורע בעם ותאמר לו, שלמו לי מס כופר. ויאמר לעם, במה נשלם? ותצחק ורע בקול גדול, ותקרא, מהיום אטיל שיעורי תנ"ך רבים, כחול אשר על שפת הים, מס כנגד העם המכונן. ותוסיף ותאמר, אם לא תשלמו מס זה, תסבלו מנחת זרועי, וגם לא תיכנסו בשערי הספרייה. ויתמוך אדוני בעם, וינצח את ורע בקרב על השיעורין, ויבוטלו שיעורי התנ"ך הרבים, וישוב איש למחשבו. וינוח העם בשערי גן העדן, ויענו ממזגנו, וינוחו בכיתותיו, ויענו מפירותיו של עץ החיים. וישב העם בארץ המובטחת 1000 ימים, עד היום הזה. כי אני מחונן, כן, ומחויבות יש לשביעיסט משתיל שבשישי לומד. בכיתה מחונן פותר מבר לו, בחניון השער לא נפתח לו, חונה על כחול לבן עם פנגו, בחדר ההנצחה רוקד עם דף נטנגו. פמיניזם שם המשחק, מגיע למקום והוא נדלק, ממוצע בגרות מפוקפק, מחונן הספרייה נכנס חלק. היי, בי' סיימתי בגרות, לא יודע מה זה יציאות שישי, אני סיימתי ללמוד, בדייט עם המחשב כותב לי קוד. טכניון, אין לי עוד רישיון, אני לא מחפיץ בנות, אני רק סופר מנות. כי אני מחונן, כן, ומחויבות יש לשביעיסט משתיל שן, בשישי למד. תגידו מה אתם רואים, האם
זה קובי או אני בקומת המדעים מוכיח שאין אלוהים אם רגיל ממני מבקש תגבור אומר לו לא ואם הוא צריך ציון עובר אז אלון סימפלקס פה כי שוב פעם במיקודית ומקסימום אורה פרטית כי ככה זה כשאתה לא אליטיסט אז יאללה הסכמה חופשית עכשיו שקט, מחוננת מבט לא, קט, לא אמין מחוננת מבט נועצת, לכל מורה מוצאת חן סיים טכניון, אין לי עוד רישיון אני לא מחפיץ בנות, אני רק סופר מנות כי אני מחונן, כן ומחויבות יש לשביעיסט משתיל שן בשישי לומד אין לי קקי בשיעור, אני לא רגיל פעור, אני עשיתי כבר בבוקר אני מגיע לחניון ולא אין לי רישיון אז אני נכנס ברגל אני חוקר את האטום, כפיר תפסיק ליבוש כתום והזון אני יושב בספרייה ודופק פה הרצאה אני יותר טוב מבית ספר סוף אני מביא הביתה בחורה ההורים בודקים ל-IQ אני בצרה ואם הוא נמוך מדי מיד היא עפה ככה מתבולל לנו נותנים לי כפה סיימנו עלק רק שני מופרים כבר נמאס מי לתקן את המורים ואחרי 9 שנות בדידות מתסכלות עכשיו אנחנו מקובלים עוד ליאור, אתה נהנה טיפה? לימיט f של x כאשר x שואף ל-a שווה אל מי שיכול לספר לי מהי הגדרת הגבול? יוחאי, אני רוצה שיחה עם ההורים. אולי בכל זאת יצא ממך משהו. הורים יקרים, אל תפקירו את ילדיכם ב5 יחידות מתמטיקה. לתת קולומביה, מעלים בחזקת I את מספר תלמידי קולומביה. לתת לעצמך, לתת למדינה, לתת קולומביה. שלום עם ישראל, היום ל"ב בעומר קמנו על הבוקר אחרי המשבר הגדול של בגרות בקולומביה ואמרנו חייבים להפיץ את התיקון הגדול, האושר והגאולה של קולומביה. בואו איתי לרחובות של הצדיקים בחיפה ונראה איך אתם רואים ישועות. בואו. חלק ממבצע חג, חקירה וגזירה לכל יהודי. אתה עשית אינטגרל היום? זה אומר? אינטגרל זה אחת מהמצוות הגדולות של תורת קולומביה. אתה לוקח את הפונקציה הכי בסיסית, הפשט, אתה עושה לה אינטגרל ומעלה אותה במעלות קדושים. עשית? לא. וגזרת פונקציה? לא יודע למה זה. הרב דנון אומר שיום בלי הדברים האלה הוא יום מבוזבז. אוקיי. תודה רבה לך, יום טוב. אנחנו חלק ממבצע חג, חקירה וגזירה לכל יהודי. עשית אינטגרל היום לפונקציה? מה?
חקירה וגזירה לכל יהודי. מה זה חקירה וגזירה? אתה לוקח פונקציה, אם אתה רוצה, היא הפשט, אתה רוצה להעלות אותה, להרים אותה למעלה, את הפשט, להבין אותו, את הסודות הכמוסים של תורת הקולומביה, אתה עושה עליו אינטגרל. עשית אינטגרל היום? לא. אבל, כי הרב דנון אומר... אתה מחזיק ככה, בכיוון ביד אחת. מחזיק, את ביד שנייה. אני אחזיק בשבילך. תראה לו בכתובים. בכתובים. הנה פה הרב יוחאי דנון, הוא אמר שיום בלי חקירה הוא יום מבוזבז. אני לוקח פה את הפונקציה, מקיש, ועושה עליה את האינטגרל הבא. הופה, ואני מקבל את הדרש. זה ממש פרדס שלם פה בפונקציה. שלום רב, אנחנו חלק ממבצע חג, חקירה וגזירה לכל יהודי. אתה עשית אינטגרל היום? הרב דנון אומר, יום בלי אינטגרל הוא יום מבוזבז. מי אומר? הרב דנון. מי זה? רב גדול מאוד, הוא מלמד תלמידים שמעוניינים ללמוד את תורת הקולומביה. אתה למדת היום רש"י? למדת גמרא? דף גמרא? לא. לא הספקתי, כי הייתי עסוק בחקירות. מה? הייתי עסוק בחקירות. בחקירות של מה? של הפונקציות. אתם עשיתם אינטגרל היום? חקרתם פונקציה? כמו שאתה חוקר פונקציות ואתה חוקר דברים אחרים, תחקור מה התפקיד שלך בעולם הזה, בשביל מה נבראת. אתה לא יודע אפילו מה התפקיד שלך, אתה לא יודע מה אתה עושה פה. יש לי תור, עוד מעט... מה? או יש לי תור עוד מעט למישהו יגיד לי מה התפקיד שלי. הבנתי. תודה רבה, יום טוב. צריכים להודיעכם שנמצאתם ב-98% התחתונים מבין הנבחנים, ואנו ממליצים להסיר את שמכם לאלתר מרשימות מועמדי כיתת המחוננים. הנכם מוזמנים לראיון קצר בו נעמוד על אופייכם. במידה ותעברו את הראיון, תזוכו בתעודת רגיל, על כל ההטבות המשתמעות מכך. אנו מעוניינים לציין כי במידה ותקבלו את תעודת הרגיל, תוקפה יימשך כשנה אחת בלבד. חידוש התעודה מותנה בהתנהלותכם כרגילים, הן בתחום הלימודי והן בתחום החברתי. אם כישוריכם החברתיים יתבררו כמתחת למצופה, או אם הישגיכם הלימודים יתבררו כמעל המצופה, תארכם ותעודתכם יישללו מכם. אנו ממליצים בחום לשמור על תעודת הרגיל, שתהווה ערובה ומפתח להצלחה בחייכם הנורמטיביים. בברכה, אדר פרלמן ותמוז רמון. ברוכים הבאים למכון לחקר הרגילות על שם עומר אורבר. אתם בטוחים שאתם רוצים להמשיך בתהליך? בדוק. האם אפשר לדעת מדוע הגעתם אלינו? כל החיים שלי אני חולם על לצאת למסיבות, לשתות, שיהיה לי חברים. אף פעם לא היינו מהמיוחדים האלה. לא באמת הניצוץ. טוב, אם כן, אפשר להתחיל בתהליך. עכשיו תעברו מבחן קצר שיבדוק את אופייכם. שאלה הראשונה מופנית אלייך, שיר. השלימי את הפתגם. איזהו גיבור הכובש את... מה כובש? אין כיבוש בארץ שלנו. יש לי 3 מילים להגיד לך על זה. עם ישראל חי וקיים. השאלה השנייה מופנית אליך, יובל. תאר לי על מה אתה חושב כשאתה שומע את המילה חבורה. חבורת הזבל, אוהב אתכם, אחים שלי. אני שמחה לבשר שעברתם את המבחן בהצלחה. זכרו להשתמש בתעודה הזאת בחוכמה. גבר, מה קורה? מה זה, לאן זה? אנחנו רוצים לצאת לרחבה, בבקשה. יש לכם אישור על זה? מה זאת אומרת אישור? אני שמיניסט, כן. תעודה. בטח, בכיף. תודה רבה, גבר.
אנשים, תראי לי תעודה בבקשה. לא, תראי לי תעודת רגיל, לא זה. תודה רבה, חג שמח. תודה רבה. סליחה? לא זה הצילומים לרגיליאדה? לא התגלחתי מאז ומעולם, ואתמול צלטתי בעיגול מושלם. מודיעין מקבל לקבל במנילה, אתמול קיבלתי שיעור פרטי במנילה. לכפר הגעתי, מקווה שלא יהיה פה אף מובר. לשחק מבוכים ודרקונים, בסטריפורט איבדתי את התחתונים. ללב שלך פולש ברשע, כמו גרמניה לפולין ב-39. Уважаемые друзья, ровно век назад Россия была вынуждена вступить в Первую мировую войну. И сегодня мы открываем мемориал ее героям, российским солдатам и офицерам. Открываем на Поклонной горе, которая хранит благодарную память о ратной славе русского воинства. Обо всех, кто на разных этапах истории нашего государства защищал его независимость, достоинство и свободу. Свое законное место занял здесь и солдат Первой мировой, его боевые товарищи. Многим из них довелось сражаться затем и на фронтах Великой Отечественной войны. Закаленные ветераны вдохновляли на подвиги молодых бойцов, передавали им традиции боевого товарищества, братства, традиции воинской чести. И большую роль в духовном подъеме нашего народа сыграли тогда великие ценности русской армии, героический опыт поколения Первой мировой войны. На его долю выпали не только суровые испытания Первой глобальной мировой войны, но и революционный перелом, братоубийственная гражданская война, расколовшая судьбу России. Однако их подвиги, их жертвенность во имя России на долгие годы оказались в забвении. А сама Первая мировая, которую весь мир именует Великой, была вычеркнута из отечественной истории. Называлась просто империалистической. Сейчас мы возрождаем историческую правду о Первой мировой войне. И нам открываются несчетные примеры личного мужества
и воинского искусства, истинного патриотизма российских солдат-офицеров, всего российского общества. Открывается сама роль России в то сложное, переломное для мира время, особенно в предвоенный период. Он отчетливо отражает определяющую черту характера нашей страны, нашего народа. На протяжении многих веков Россия выступала за крепкие и доверительные отношения между государствами. שיט שרגילים אומרים. עברתי את כל 3 מבחני מחוננים. בסוף הסיור ביד ושם, יש ביקור בבית של אנה פרנק? אני לא מבינה ההתלהבות מ5 יחידות מתמטיקה. תמיד אפשר לעשות 3 בתיכון, ואחרי צבא עוד 3. לא אתה יודע את כל המספרים שיש בפאי? טוב, נו אחותי, את לא עיפרון הכי מחודד בקנקן. טוב אחי, סגרנו. אני לוקח את מאיה מיכאלוביץ' לנשף ואתה לוקח אותה לפרום. דווקא חכם מה הוא אומר על זה? סליחה? מי זו דפנה טנגו? טל חזק פותר הכל, תנו לדפנה לנצח 763. תנו ליוכי לכסח, אין שלום עם רגילים, אל תעזרו ליחצנים, חמן זה אחי, גיוס לכולם, פטור לעידן, אין שום רגיל בעולם, סתם דפנה רנקן והיא לא מחונן. יורקפיר, מכנס כתום בעיר, יש שיעורים, אין חברים, חנג מסכן מחוננים, העם עם הגולן, העם עם הפיקרת, שישי שקד אתה חסר, הקדוש ברוך הוא, אנחנו בוחרים בך, דני זה אתה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו קנאים לך, ימותו הקנאים. כמה רוע, נשברנו מהיסטוריה, דפנה תרחם, קוראים לי עידן ואני מנמנם. כמה רוע, הכל בכוח הזרוע, מטיבי לכת מטיבים, ברוך השם אני ב2% העליונים. מדינה רגילה, מה בא ראש ממשלה? משכונה לנביח, יחית על רונן המשיח, יש לי ביטחון באחוזון העליון, מחונן מאז ולתמיד, ומי שלא חכם הפסיד, דוד ילין ולאו בקברנו חטיבה, דפנה משקרת, צריך רגיל חזק, סחטגה לא מרוב, תודה אבל אתה לא, מחונן זה רק מי שהיה איתנו פה, יוחאי עוזר לרגילים, קובי טוב למחוננים, סיגל אוהבת שמאלנים, אנחנו כאן, הם שם, מחוננים לא מפקירים, יציאה ל60 מפלגת את העם, מוות לפורשים, תנו למבר לחיות, מוות לרגילים. כמה רוע, נשברנו מהיסטוריה, דפנה תרחם, קוראים לי עידן ואני מנמנם. כמה רוע, הכל בכוח הזרוע, מטיבי לכת מטיבים, ברוך השם אני ב2% העליונים. להתנסה, להסוות, לגרש, להטעות, להגביר, להסגיר, אמנציפציה יורקפיר, להשכיל, להכחיל, לאחר, לשקר, הכל בגללך חבר.
ארוחת צהריים. אוכל כבר שבוע, כמה אפשר? דווקא האוכל שלי טעים היום. לא יודעת מה איתכם, אני שבעתי. למה תמיד יש פה ריח של אוכל תמיד? ערב טוב, קהל נכבד! ברוכים הבאים לחידון הגדול של השנה. עכשיו, כשאתם הגעתם לכאן היום בערב, אתם חשבתם לעצמכם, יאללה, נראה מופע, מקסימום אני אסתכל קצת בטלפון, מי יודע מה יקרה. אז זהו שלא. היום אתם הולכים לקחת חלק בחידון האינטראקטיבי הגדול מכולם. כן, כן. עכשיו, בשביל לעשות את זה, לפני המופע, שמנו בכיס של כל אחד ואחד מכם מכשיר סמארטפון. כן, כן. תראו עכשיו בכיסים, תראו, בואו תוציאו אותם. יודעים מה, להוציא, כולם להוציא טלפון. אנחנו רוצים שכל אחד ואחד מכם ייכנס לאתר kahoot.id. זה Kahoot.id. ברגע שאתם עושים את זה, להכניס את הקוד הבא לתוך המספר 164886. קדימה, לעשות את זה, לא לפחד. בזמן שאתם נכנסים, לבחור שם שאתם רוצים שייצג אתכם, כמובן, חשוב שהוא יהיה שם מאוד מוצלח, אחרת, מה זה שווה? עכשיו, בזמן שאתם נכנסים, אני אסביר טיפה את חוקי הפורמט, אוקיי? כל שאלה, כל שלב אנחנו יכולים לשאול אתכם שאלה. והראשון שעונה על השאלה הכי מהר והכי נכון, יקבל הכי הרבה נקודות. אז, אתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, אבל מה הולכים לשאול אותנו בעצם? אז ככה, שקט, חברים. בבקשה להמשיך בשקט. אז, במהלך ההיסטוריה היו הרבה מאוד מובילי דעה בעולם. הרבה. אנשים כמו מאו צדונג, מהטמה גנדי, ג'ודי דיומא ושלום. אנשים באמת משכמם ומעלה. והשנה אנחנו בחרנו להסב את תשומת לבכם לשלושה אנשים חשובים מאוד. הראשון, אדולף היטלר. הוא היה המנהיג של גרמניה הנאצית, המוביל של הרייך השלישי. האדם השני, בנימין נתניהו, ראש הממשלה התשיעי וה-13 של מדינת ישראל, שר התקשורת ועוד הרבה מאוד תפקידים טובים. והאחרון, הלא הוא חלק מרדכי פייגלסון, המשנה לחתן החידון החלב בשנת תשע"ג. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, אנחנו מכירים את האנשים האלה די טוב, לא? אז מה כבר יכולים לשאול אותנו שלא נדע? אז בואו נראה כמה אתם באמת יודעים את כל האנשים. אז השאלה שלנו היום היא, מי אמר את המשפט? ביבי, תכלת או היטלר? עכשיו, אנחנו מקווים שכולם כבר נכנסו, כל מי שלא, חבל, ובואו נתחיל את המשחק. עכשיו, אנחנו הולכים לשאול אתכם שאלות, אתם צריכים לסמן מי ניצח. עכשיו, המשפט הראשון, אם זה רוצח, זה לא אומר שלזה מותר לגנוב. מי אמר את זה? אם זה התכלת, אם זה הביבי, אם זה היטלר. תנסו לחשוב מה היה ההקשר. אני רואה שיש הרבה אנשים שעדיין לא עונים, לא כלום. עכשיו, אין הרבה זמן, יש רק עוד 19 שניות, קדימה. אני יודע שזה עדיין חוקי הרפורמט לא מוכרים, אבל אין מה לעשות. עוד איזו תשובה או שתיים, בואו נראה. יש מעט מאוד זמן, מעט מאוד. עוד 4 שניות, 3, 2... והתשובה הנכונה הייתה תכלת, רבותיי! כל מי שענה נכון שזה רובכם! כל הכבוד, התשובה הנכונה באמת הייתה היטלר. עכשיו בואו נראה מה מצב הנקודות. תכלת, אני מתנצל. במקום הראשון, כפיר המלך! כל הכבוד לכפיר! באמת מלך. מאחוריו יש לנו בפער מאוד מאוד קטן את יואב המלך. בואו נמשיך לשאלה הבאה. הם מפחדים. מי אמר את זה? האם זה היה תכלת בהתייחסו לכיתת המב"ר? האם זה היה ביבי כשהוא דיבר על הפלסטינאים בשטחים? תחשבו, יש הרבה אופציות ואין הרבה זמן, יש רק עוד 20 שניות. יפה, רובכם כבר עניתם. תחשבו, ככל שאתם עונים יותר מהר, ככה יהיו לכם יותר נקודות. עוד
11 שניות, קדימה, קדימה, אין עוד הרבה זמן. תנסו את כל הידע שלכם. אנחנו יודעים שאתם רגילים, אבל אתם טוענים שאתם מכירים את האנשים האלה. אז בואו תוכיחו את זה. ותשובה נכונה הייתה ביבי, כל הכבוד. ועוד פעם, לכם עניתם נכון, באמת, כל הכבוד. אפילו שיש 5 אנשים שכנראה לא הבינו מה היה העיקרון של גרמניה הנאצית, אבל אתם יכולים לקבל תגבורים אצל דף נער. בואו נראה את מצב הנקודות. או, השם! מישהו מסתכל עלינו מלמעלה. בפעם מאוד קטן, הרגילות. מפתיע, נכון, אבל לא נורא. נראה שדיאל שומר על מקום מכובד. ובואו נמשיך לשאלה הבאה. אנחנו צריכים להגן על עצמנו מפני חיות הטרף שמסביבנו. עכשיו יש הרבה אופציות. אז בואו תענו, קדימה, אין הרבה זמן, אין הרבה זמן. הופה, אתם עונים מאוד מהר, כל הכבוד, כל הכבוד. וכאילו אתם יודעים את התשובות. בואו נראה אם זה נכון באמת, עוד 17 שניות. קדימה, יש מעט מאוד זמן שנשאר, רק עוד 12 שניות. אני רואה שיש הרבה בלבול בקהל, זה בסדר, זה בסדר. לא מצפה מכם לדעת הכל. תשובה נכונה הייתה ביבי, שמעט מאוד אנשים ידעו את התשובה, ובמקומכם אני רוצה קצת שקט בבקשה, אתם צריכים להתבייש. באמת, ראש הממשלה. בואו נראה את מצב הנקודות. ובמקום הראשון, שטיינץ, כל הכבוד, כל הכבוד. במקום השני, הנושר הראשון. וואה, מעניין מי זה. ובואו נמשיך לשאלה הבאה. הפירר אמר, אז שים. עכשיו, יש עוד פעם, רק 3 אופציות, אבל בואו נחשוב קצת. יש שיראו את ביבי כפירר, אבל השאלה אם הוא ידבר על עצמו בגוף שלישי, מי יודע? האם זה התחלת? מי יודע? רק אנשים שמכירים אותו מאוד טוב, כנראה. אני רואה הרבה בלבול. כל הכבוד, כל הכבוד, תשובה נכונה, באמת, הייתה התחלת, כל הכבוד. 9 אנשים באמת חושבים שהיטלר דיבר על עצמו בגוף שלישי, מה שמבחינה היסטורית ידעו שלא נכון. נכון, נכון? בואו נראה את מצב הנקודות. שטיינץ עדיין במקום הראשון, כל הכבוד, בפער מאוד קטן, הנושר האחרון. טוב חברים, אנחנו מתקדמים מאוד מהר. עכשיו השאלה אם אתם מוכנים לשאלה הבאה. אז בואו קדימה. ההצלחה היא המדד היחיד של המוסריות. זאת שאלה בלי שום קונטקסט, בלי שום עזרה. האם אתם יכולים לענות עליה נכון? רק הזמן ידע. ואתם? עוד 20 שניות. יש כמה שעוד מתעכבים. אנשים מאוד לא בטוחים בעצמם, אני רואה. אל תדאגו, מותר לטעות. זה רק השם שלכם שיפוש למקום. תשובה נכונה הייתה רבותיי. כל הכבוד למרבית האנשים שענו נכון. יש מעט מאוד אנשים שמתחלת וזה כנראה הגיוני אם אתם מכירים אותו. ולשאלה הבאה. כל הכבוד לשטיינץ. עדיין, המצב לא משתנה יותר מדי. ולשאלה הבאה. עם ישראל אינו כובש בארץ ישראל. עכשיו, בואו נחשוב. להיטלר באמת היה הרבה מאוד קשר עם המופתי, אז אולי הוא באמת הבין את כל ההקשר. אולי זה הביבי בכלל, מי יודע? יש שיגידו שאין בכלל כזה עם ישראל. יש רק עוד 16 שניות. הזמן קצר והמלאכה מרובה חברים. עוד 10 שניות, יש עוד כמה שעדיין מתעכבים. אין כבר הערכת זמן, באמת אין הערכת זמן, אפילו שאנחנו יודעים שיש לכם הקלות, אנחנו יודעים, אבל למצאת שתשובה נכונה הייתה ביבי רבותיי. כל הכבוד לרובכם שידעו את התשובה, נכון, לא רוב גדול, אבל לא נורא, כמו הממשלה שלנו גם כאן יש רוב צר. בואו נראה מה זה בנקודות. YNC, כל הכבוד, במקום הראשון. עושה רושם שמי שכיכבו, הנושר הראשון ושטיינץ נפלו לגמרי. אחרי שסיימנו עם העניינים המדינתיים של שיעור חינוך, אני רוצה לדבר איתכם על איזשהו סרטון שראיתי אתמול, שאני לא בטוח שכולכם ראיתם. לסרטון קוראים דאעש, הטוב, הרע והנורא. והיום נעסוק בשאלה, מדוע דאעש הוא ארגון לא מוסרי? מישהו רוצה לשתף את דעתו? דאעש הוא מוסרי כי רוצים אנשים. לא, מה פתאום. דאעש הוא ארגון לא מוסרי כי הם כורתים לאנשים את הראש.
יוחאי, הבאת הנושא ממש מעניין לדיון, ואני ממש מכבדת את הבחירה שלך. אבל תראה, כולנו מסכימים בסוגיה הזאת. אולי כדאי לעשות שיעור על משהו. הם מערערים את הסמכות שלנו כמורים! הם אמרו עלינו שאין לנו מערך שיעור! הם לא אוהבים אותנו, והם לא יבואו לבקר ביום הזיכרון, שזה היום הכי טוב בשנה. אני המורה פה, ואם אני החלטתי שזה כן מעניין, זה מעניין. אם את רוצה להעביר נושא אחר, תפני אליי, תתאם שיעור. מעולה, אז אפשר להעביר שיעור על מה שרוצים? איך שמאלני? בוא נעקוץ אותו פשוט. בטח עידן, אבל אתה יודע שבשביל להכין שיעור צריך באמת להכין אותו. יאללה, אני זוכרת אותו מכיתה ט', מה הוא מנסה להגיד לי, מה הוא מנסה להסביר לי. אולי הוא קולומביה. די, כבר תפסיקי לקפות עם המחר, כל העיפות. העיפות. נמאס לי, סיימת. די חבר'ה, אתם מביאים אותי כבר עד הקצה, אני לא רוצה שיחזרו פה האירועי קולומביה שהיו בשיעור האחרון. מה דווקא, היה ממש סבבה. שלא יזכיר לנו את שיעורי קולומביה, אנחנו לא רוצים לחזור למקומות החשוכים האלה יותר. חבר'ה, תזכרו מה אמא אמרה לנו אתמול. להכיל, להכיל, להכיל. אכלה, זה נפלא, ומחר יום חדש. שבו הם ישנאו אותנו יותר. הם יעזבו אותנו ונשאר בודדים בחושך. טוב, אני חייבת למצוא פתרון. יש לי רעיון. אני אתן איזה אנלוגיה טובה. מצאתי. דניאל, תראה, זה כמו במשחק כדורסל. כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אתה בחיים לא יכול לתקוע גול. אבל העיקר הכוונה. טוב, שמחה, תזכרי שאת ה-20% שפועלים פה עכשיו, ותחזיקי את ה-80% הבכיינים האלה. תחשבי על איך להסיח את דעת הכיתה. אולי נביא איזה פרובוקציה טובה? פמיניזם. פמיניזם! משועמם בשיעור קולומביה. כן. כבר נמאס לך מהחפירות של יוחאי. כל כך נכון. גם אתה רוצה חופש מהאינטגרל הבלתי מסוים. לגמרי. אתה נמצא במקום הנכון. לאחר שנים של עבודת מחקר, חוקרינו מצאו כי קיימת דרך יעילה להרוס כל שיעור באקווריום של יוחאי. אמן. כיום זהו המדריך היעיל ביותר להריסת שיעור קולומביה. רכוש אותו, וגם אתה תזכה לכמה רגעי הנאה. שאלה נהדרת. לפניך 5 שלבים פשוטים, אותם עליך לבצע במטרה לקטוע את שיעור קולומביה. א', הבט מסביבך. אם יותר מ-60% מחבריך לקבוצה נוכחים, זהו אינו זמן מתאים להחרבת שיעור. כל זמן הוא זמן מתאים להחרבת שיעור. ב', פתח ברצף של משפטים הכוללים את המושגים הבאים: רקורסיה, תכן, מחשבים, פונקציה דרך ל.
אפסילון. נסח את המשפטים בצורה בלתי מובנת. הקפד כי אף אחד מהנוכחים לא יבין את דבריך. יוחאי, יש לי שאלה. כשעושים אינטגרל על פונקציית דריכלה, אתה יוצר במחשבון ריקורסיה מובנית, דבר שהוא בלתי אפשרי בעולם הממשי בכלל ובמישור של גאוס. ג' קום אל הלוח והסבר את דבריך בעזרת שרטוט. טוב, אני אחשוב על זה ואני אחזור אליך מחר. לא, אני אסביר לך את זה, זה ממש קשה. ד' ודא כי בעקבותיך קמים אורי קישוני ועידן קרמז להבטחת נפילת השיעור. שנייה, אני צריך לוודא שאתה באמת עושה את האינטגרל. אתה יכול לחזור למקומך וליהנות מהאנרכיה. בודק מתכונות. אני מרכיבה פאזל עם תמונות של סופרי המאה ה-20, 2,000 חלקים, בלי סופרים ישראלים. Jo, vorrest? Tantato classe prest. עושה מרתון של עמוד האש. עוד פעם. קל. אני אוספת חתימות מאהרון ברק, ובשעות הפנאי אני סופרת אותן, אחת. מאיצים בי. אני לא מתעצבן, אני מכיר. שום דבר. המון חסר פרצוף והערות שוליים. כשהפסיכולוגים שלי משתמשים במנות שלהם. כשאני לא צריך להעביר שיעורי חינוך. השואה, עבודות גמר על השואה. אם יש לי גלידה, אז אני שמח. כשבנות מרחיבות פיזיקה. קל. כמובן, הסמינר שלנו באזרחות, סמינר דמוקרטיה, או ליתר דיוק, מדינת ישראל, מדינה דמוקרטית, ציונית ויהודית, ומר בנט, זה הסדר הנכון, היו לנו 4 ימים של טירוף חושים. אהלן, שלום לכולכם, תודה לכולכם שבאתם. יש כמה דברים שיושבים לנו על הלב בזמן האחרון, וכשאנחנו מתקרבים לסיום של הערב החלטנו ככה לפרוק אותם הרבה, ואני אתחיל. אנחנו היינו אלה ששתו ברגיל לידם. רק רצינו להרגיש מקובלים פעם אחת. גם לנו מגיע. מישהו הציע לי פעם לסגור שולחן בספרייה. איך ידעו שאני מהם לקרוא בפרטיות? אני חשבתי על זה קצת בזמן האחרון, את האמת של הביבי הזה דווקא יש כמה טיעונים טובים. אמרו לי לבחור מוגבר אחד בשביל הראש ואחד בשביל הלב. אז בחרתי מחשבים ופיזיקה. וכימיה. בכיתה ט', כשיוחאי בא אלינו לכיתה
ניסה לשכנע אותנו להרחיב קולומביה. לא היה לי נעים להגיד לו שסיימתי כבר 5 יחידות. לפעמים, בערב, שמתחיל להיות קצת חשוך, נהיה לי דודה לכדורגל. את האמת שאני דווקא די מתגעגע אירוני. אני לא רואה משחקי הכס בשביל העלילה. אפילו לא בשביל האפקטים. לפעמים במסיבות אני... בונה, מה עובר עליכם? איך לא נשחיים בסרט? אני כבר התפתחתי, אין מתמטיקה, אני בקרייזי, כבר לא דוד יבין לאן יוצאים בשישי, עומד הרחבה ואיזה מחונן, אני נותן עבודה ולא של דפנה, הרן לא עוד כלום של חטיבה, זורק של המורה, אני ילד מופרע, כמו לה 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 לה, אין עוד ילד מופרע, מחונן בהפרעה, מחונן, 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 מחונן ב2% העליונים, אבל בכל זאת יש לי חברים, לא מה שחשבתם. מחונן, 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 מחונן ב2% העליונים, ויש לי אוסף של מחשבונים. בול באמצע רחבה רוקד כמו קרייזי, תשמיע לי יד אני לא סופר כי אני קרייזי, כל ערב חבודה ארבו ואז טיפה קרייזי, משתמש יותר מדי במילה קרייזי. מחונן, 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 מחונן אני ב2% העליונים, אבל בכל זאת יש לי חברים, לא מה שחשבתם. מחונן, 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 מחונן ב2% העליונים, ויש לי אוסף של מחשבונים. בבקשה לבוא מיד לבית מדרש, אחרת אין מכונניאדה.